צריך לדעת איך לשאול שאלה. לכל אחד מאיתנו אנחנו שואלים שאלות ביום יום. השאלה איך אנחנו שואלים את השאלה וכמה כוח יש בצורה שאנחנו או בגישה שאנחנו שואלים את השאלה על התשובה הנכונה. ולמשל, למה אני אף פעם לא מצליח להוריד שומן? או שהוא יכול לשאול את השאלה בגישה אחרת לגמרי. איך אני יכול להוריד שומן וליהנות מהתהליך? אוטומטית, בראש שלנו, הכל משתנה. אם אתה שואל את עצמך את השאלה, למה אני אף פעם לא מצליח להוריד שומן, מה יקרה אוטומטית? הגישה הזאת היא תביא לך לחסימה מסוימת שהתהליך מדי קשה, אני אף פעם לא יכול בעצם להוריד שומן, כי התהליך הזה לא יעבוד. או שאתה יכול לשאול את עצמך את השאלה, איך אני יכול להוריד שומן וגם ליהנות מהתהליך? זה גישה אחרת לגמרי. ואז בעצם הבן אדם אומר לעצמו, וואו, יש דרך כיפית, יש דרך טובה לעשות את זה, רק צריך למצוא את הדרך. וברגע שאתה מחפש את הדרך הנכונה, בדרך כלל אנחנו מוצאים את הדרך הנכונה ואנחנו מוצאים את התשובה. אני אמרתי את זה כמה פעמים. השאלה והגישה של השאלה היא כל כך חשובה שהיא משנה את הכל. אומרים על אלברט איינשטיין שהוא היה יושב על שאלה מתוך שעה 59 דקות ובעצם דקה אחת על תשובה. ואם זה אמיתי או לא אמיתי אני לא יודע, אבל זה מאוד מאוד הגיוני הדבר הזה, שזה אומר באדם שיודע את השאלה ויודע מה הוא מחפש, מה הוא שואל, הוא כבר יודע את התשובה. ברגע שאתה שואל שאלה בצורה שלילית ובגישה לא נכונה, זה כבר מתכון לכישלון. אם אתם שואלים את השאלה בצורה חיובית ובגישה נבונה וחכמה, כבר התחלת בגישה של מצליחן, שאתם תצליחו למצוא את התשובה. ותחשבו על זה, פשוט שני גישות לשאלה, איך לשאול. ואם אתם שואלים את עצמכם, למה אני אף פעם לא מצליח להרוויח כסף? זה גישה לא נכונה. תשאלו את עצמכם, איך אני יכול להרוויח מספיק כסף כדי שאני גם ייהנה מהעבודה וגם יהיה מסופק וייתן לי מספיק פרנסה כדי שאני לא אצטרך לעשות 5 עבודות אלא עבודה אחת. בעצם כשאתם שואלים את עצמכם את השאלה בגישה כזאת, אתם אומרים לעצמכם, וואו, אז אני צריך לחפש את העבודה הספציפית ככה וככה, ואני צריך לעשות ככה וככה, ואתם כבר יודעים את התשובה, מה אתם צריכים. תחשבו על מה שאמרתי, אני אוהב אתכם ביום מוצלח.